רם, על יוני. טיפה פספס את הנתיב, יכול להיות זה ירים את הגלגל, אבל אל תתרגש מזה. אחורי, למה גלגל אחורי? גלגל, לא יודע. פה בהצלבה הזאת, לפעמים פספסים, ואז זה עושה כזה... תפילה שלו. אתה עושה הרבה עם ההגה, בקטנה אנחנו עושים. היא מסתכל עליך, מה אתה אומר? כן, אני עושה, אבל ככה אתה מזיז, אתה מבין? אני עושה בקטנה. אתה יכול לנסוע פה גם לבד, אני לא יודע למה. כן, שם, כביש 6, רק תשלם את האגרה. אין עוד דרום. עדי לגרד את ה... נראה את המכשול? אל תפחות, משהו? לא יודע מה זה, לא יודע איפה מזמנים.